בנושא המעצרים לצרכי חקירה. כן תשמע הממשלה סקירה משר התפוצות בנושא חיזוק הקשר. מבצע מגן צפוני נמשך. חיילי צה"ל פועלים כל העת בנחישות, בשיטתיות, בכל מזג אוויר, ומזג אוויר סוער, לחשוף ולנטרל מנהרה אחר מנהרה. אנחנו זקוקים לאורך רוח, אבל עם אותה התמדה אנחנו נמשיך במבצע עד להשלמתו, עד לנטרול איום המנהרות בצפון. במקביל אנחנו פועלים במישור המדיני כדי להוקיע את חיזבאללה ואת איראן ולהגביר את הסנקציות נגד שניהם. אני אמרתי לנשיא פוטין שאנחנו ממשיכים במדיניות שלנו. לא נאפשר לאיראן להתבסס צבאית בסוריה. נמשיך לפעול נגד הנשק המדויק בלבנון ונשלים את סיכול איום המנהרות. חברים, לפני כ-15 שנה, באמת אשתי גילת, לפני שהיא לגמרי... חיזבאללה הפכה להיות חלק מהותי ומרכזי ממדינת לבנון הריבונית. ולכן, אם חלילה יירו על מדינת ישראל רקטות מלבנון לעבר מדינת ישראל, אנחנו נראה בזה פעולה מלחמתית של מדינת לבנון הריבונית.